בוקר טוב, כן, כמו שרואים, רק התעוררתי משינה. יש לנו פה את נוניק בנוניק שיש לה קצת חום והיא חולה קצת. אנחנו כאן גן שעשועים, כמו שאפשר לראות. אנחנו מתחילים את הבוקר שלנו. הכנתי כבר קפה אחד. ואני מכינה כבר להופיר את הקפה השני. ונתחיל ביום שלנו, היום זה יום שבת. זאת אומרת שאין לנו יותר מדי מה לעשות, במיוחד שנוני היא עם חום, אז אנחנו נצא גם מהבית. גם אני, אתם שומעים את הגרון שלי? טפו טפו טפו, זה לא קורונה, כבר עשינו 3 פעמים טסט לקורונה, ויצא שלילי, עשינו גם ביתי, גם PCR, גם הכל. וזהו, אני מקווה שאנחנו נרגיש הרבה יותר טוב, כי אספר לכם ככה מה עבר עלינו בכמה ימים שהיא חולה, היא חולה כבר מיום רביעי. וכאן אני אספר לכם את כל הסיפור. בקיצור, אני פה עם נאיה, נכון? ואמרתי שרק התעוררתי, כי עבר לילה מאוד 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 קשוח. בגלל החום ובגלל איך שנאיה מרגישה, אז היא מתעוררת מלא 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 מלא, אז אני הייתי איתה בלילה, ואז אופיר החליף אותי בבוקר, שאני אוכל ככה לנשון ולנמנם. תגידי, לאן את הולכת? לאן את הולכת, פשוש קטן? מה? את רוצה את הטלפון הברות שלך? וואו, טיט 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 אלו? טיט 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 אלו? טיט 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 אלו? טיט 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 אלו? טיט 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 אלו? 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 אתה לדבר עם ראש הממשלה? טי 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 אלו? כן, זו נאיה, אני במשימה חשאית, אני לא יכולה לספר לאף אחד. טי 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 אלו? אלו? נכון נאיה? את במשימה חשאית שאת לא יכולה לספר לאף אחד? בגלל זה את מהירה אותנו כל הלילה וכל היום. ואת לא רוצה לאכול הרבה, ואת לא רוצה לישון הרבה. זה חשוב? טי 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 אלו? טי טי אלו? אלו? מי? בקיצור, מיום רביעי נאיה לא הרגישה טוב. פשוט שבאנו, קצת לפני שבאנו לאסוף את נאיה, התקשרו אלינו מהגן ואמרו לנו שהיא תוארה. כן, נסע לבד הלו. ואמרו לנו שהיא התעוררה עם חום, זאת אומרת שהם נגעו בה וזה, ראו שיש לה חום, מדדו לה חום, והיה לה 38.5 בערך, 38.5, וזה היה רק תחילת החום שלה. ככה התחלנו בעצם את יום חמישי, שכבר היה לה חום, זה הגיע פה ל-101 דגריז, שזה 38.8. טוב, רגע, אנחנו נעשה יחס לנאיה ואז אנחנו נחזור. אלו? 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 את רוצה לאכול נאיה? אולי ננסה לאכול קצת? מה את אומרת? רוצה שננסה לאכול? אום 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 אום. בקיצור, זה מה שקורה כשיש ילדים. הסלון הוא לא סלון, הבית הוא לא בית, והכל הופך להיות הממלכה של הילדים שלנו, עד שהם הולכים לישון ואז הכל איכשהו מסתדר, נכון? תראו מה היא עושה. בקיצור, אז התחלתי לספר לכם שהיה לה חום ביום רביעי, חזרנו מהגן, ואז היא הייתה איתנו ומה שעשינו זה פשוט בדקנו לה חום כל הזמן. יום חמישי קצת עלה לה חום, אז הלכנו גם לרופא לראות מה הוא אומר, ואופיר עשה לה גם בדיקת קורונה כדי לוודא שזה לא כזה שלום קורונה. רק היום קיבלנו את התשובות שזה יומיים אחרי, היום אנחנו ביום שבת, וברוך השם זה יצא שלילי. אבל החום שלה הוא עולה יורד עולה יורד, אנחנו מביאים לה טיילנול, שזה בעצם סוג של אדוויל, אבל נוזלי לילדים, וזה די עוזר לה, כאילו החום שלה יורד,
אבל עדיין לא הפסיק לגמרי. הוא כל הזמן עולה ויורד, עולה ויורד, משחק בין, בין 37.8 ל-38.8 כל הזמן. עכשיו, ניסינו להסתכל עליו בפה, אם יש לה שיניים חדשות. רגע, הולכת למקום מסוכן, אני צריכה להביא אותה. תראו, היא הולכת לאיפה שאבא שלה. אני הולכת להביא אותה. טוב, שמת אותה במיטה, מטה היא משחקת. מקווה שזה יחזיק לאורך זמן והיא תלך לישון. ובקיצור, ביום חמישי חזרנו, הגענו, היינו בבית. אופיר היה איתה, אני הלכתי לעבוד, והיא הייתה כזה ממש הולך חום, יורד חום, הולך חום, יורד חום, הולך חום, יורד חום. זה פשוט לא הפסיק, לקחנו אותה לרופא, והרופא בדק ואמר, אוקיי, אין לה שום דלקת באוזניים, גם ירד לה דם בלילה לפני באוזן, כי היא פשוט פצעת עצמה, לא יודעת, כנראה גירד לה או משהו, והיא פשוט לא הפסיקה לגעת באוזן, וחשבנו שזה דלקת באוזניים. הוא אמר שאין לה שום דלקת והכל נראה בסדר, ושזה פשוט היא פצעה את עצמה, ושיש לה וירוס. ואז חזרנו הביתה, אופירה הייתה כל היום בבוקר, אני הגעתי אחרי העבודה, והיא פשוט, אתם יודעים, כאילו עלה חום, ירד חום, עשיתי לה מקלחת של מים כזה חמימים, לא חמים מדי וגם לא קרים מן הסתם, וככה נתתי לה לישון, היא מתעוררת כל איזה שעתיים שלוש, כזה עולה חום בו מתעוררת, בכי, ואז אנחנו או מאכילים אותה, או מביאים לתרופה, או מה שצריך לעשות. ונו לה גם תרופה נגד שיעול, כי היא משתעלת. קוראים לזה זרביז, ואומרים שזה ממש ממש טוב. לא יודעת, יש לי, אני גם משתמשת בזה, יש זרביז לגדולים, וזה טוב, אבל זה גורם משתעל מלא. כאילו, כנראה זה אני משתעלת, משתעלת, ואז זה מפסיק. לא משנה, ככה זה מוציא את השיעול. וזהו, יום שישי, גם היה לה חום גבוה, הבאנו לתרופה, ואז היא התחילה להיות הרבה יותר טוב. הלכנו לארוחת ערב אצל הדודים שלי, והיא הלכה לישון באזור השעה 8:30-9, אם אני לא טועה. ופשוט, כשרצינו כבר ללכת לקראת 12, אז באנו להרים אותה לכיסא, והיא פשוט הקיעה מלא, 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 מלא. אופיר קרא לי, אני הייתי למטה, וזה היה מטורף. היא כנראה ממש לא הרגישה טוב, או שממש המסנו עליה עם אוכל. כאילו, מה זה המסנו? היא פשוט בכתה מלא, אז הבאתי עליה לאכול, והיא אכלה, וזה לא ישב לא טוב בבטן, ובום, היא הקיעה את הכל. הגענו הביתה, שעות של לנסות. היא נרדמת, 20 דקות אחרי זה מתעוררת. נרדמת שעה אחרי זה מתעוררת. נרדמת שעתיים אחרי זה מתעוררת. אולי איזה 5 פעמים הייתי צריכה לקום, ישנתי כבר בחדר שלה מרוב שהייתי כל כך עייפה. אמרתי, וואו, אני לא מסוגלת אפילו לקום לחדר שלי ברמה כזאת. אז שמתי מיטה אצלה בחדר מזרון, והלכתי לישון בצורה כזאת. בגלל זה הייתי כל כך גמורה, ואופיר היום החליף אותי בבוקר, ב-8, ואני חזרתי לישון עד 10:30. פשוט לא החלתי להחזיק את עצמי ממש, הייתי כאילו זומבי. אז זה היה ממש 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 קשוח. בכלל, כל הימים האלה שהיא עם חום, זה על גדר ההמלצה לישון, אין דבר כזה לישון, אז זה סופר קשה, ואנחנו איכשהו מנסים לתמרן גם את העבודה, תוך כדי שאנחנו איתה, אבל זה ממש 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 קשה. רואים, עכשיו היא קוראת לי. צריך רק 20 דקות, זה מה זה לא, לא אופייני, בדרך כלל היא כאילו, היא יכולה לשחק במיטה, ללכת לישון, ולהיה טוב. עכשיו היא צריכה הרבה יותר חום, הרבה יותר מגע, יותר להרדים אותה על הידיים, מה שכאילו, אנחנו לא עושים אולי מאיזה גיל יומיים, באמת. וזהו, אז אני נותנת לה את מה שהיא צריכה, אני עולה אליה, ותכף נחזור. עכשיו, כשיש בייבי עם חום בבית, אין זמן לכלום. אז תבינו שיום שבת, מה אנחנו עושים היום? מסדרים את הבית. אני אישית מעדיפה לסדר ביום חמישי, אבל אין זמן ביום חמישי, עד שאני חוזרת מהעבודה, ועד שזה, ועד שפה ועד שם לילה. אז אנחנו תמיד משאירים את זה לשבת או ראשון, ואז כזה תחילת שבוע, על נקי, על כיף. אז אנחנו מתחילים לסדר, מקווים שעוד מעט אני יכולה לעשות כזה, ובום, הכל מסודר, הכל נקי, הכל יפה, אבל זה לא עובד ככה. אני מרגישה שהחיים כאימא, אם אין לך מטפלת, אם אין לך מנקה צמודה, הבית לעולם לא יהיה 100%. במיוחד לא אחרי שעברת לבית, שהוא גם ככה לא 100%, לא סיים ציפוצים, לא פה או לא שם. אז אופיר ואני עכשיו משתלטים על הבית. איפה אתה? תגיד שלום. איפה אתה? מה
זהו, אז אנחנו הולכים להשתלט על הבית? להשתלט על הבית? כן, לנקות אותו. שעה תתייאשי. למה שעה? עוד 20 דקות אני אתייאש. בבקשה. יאללה. קיבלנו את החדר ארונות. אראה לכם ביום אחר, אבל שתדעו. יאללה, מתחילים סדר וארגון. תראו מי התעוררה לנו, אתם רואים איך ישנתי? בדיוק ככה. ככה ישנתי מרוב היפות שהייתי גמורה והיא כבר, היא ממש היה לה חום ואמרתי אני לא אשאיר אותה לבד. אז במקום להביא את ההר אלינו, אני באתי אל ההר. זהו, עכשיו היא תשחק ועברתי לסדר את החדר שלה, מכיוון שאין לי ברירה. ואני לא יכולה להשאיר אותה פה לבד, אז אני רוצה שהיא תשחק ואז אנחנו נוכל להמשיך לסדר ונעבור לחדר שלה. עכשיו יש לי לארגן לה את כל הבגדים, הוצאתי מפה מלא מלא בגדים קטנים, אני עוד אעבור על זה עכשיו, ואז אני אביא את כל הבגדים מהכביסה שקיפלתי, ואני כמובן רוצה גם לתלות את כל הדברים שיש לה כאן, ויש לה משחקים היום הולדת שלה שאתם תראו בבלוג יום הולדת, משחקים היום הולדת. זהו, יאללה, אז בואו נתחיל לסדר את הבלגן הזה של הטריפי, טרילי, קריטיק. תעשי שלום. שלום, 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 שלום. לא. תעשי שלום, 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 שלום. לא. את רוצה לעשות לא? איך את עושה? לא. שגע אותך, שגע את נאיה רשתי. בינתיים נוניק משחקת פה ואני מספיקה עוד קצת, כל פעם עוד טיפה וזה בסוף אני אסיים מתי שהוא, נכון נוניק? אז כבר חשוך ממש, אני לוחשת קנאה ישנה ועדיין לא סיימנו. עדיין יש עבודה, אבל בעזרת השם בקרוב זה ישתנה. ונסיים לסדר את החדר. אז כבר, כי התעייפתי. תראו זה בלגן, נראה לי רק עשיתי בלגן. לא סתם, אני עכשיו הולכת לסדר את זה. בחדר ארונות יחסית סידרתי, נשאר רק את הקומה הזאת. יאללה. מתי זה יגמר מאחורי ואני יכולה להגיד, הבית מוכן. אולי עוד איזה 3 שנים. אנחנו רק מיולי עובדים על הבית הזה, ואנחנו כבר בפברואר. טוב, ממשיכה לסדר, ותכף נתעדכן. מה שכן, סידרתי אצל נאיה את כל ארון בגדים, ואתם לא מבינים איזה יפה יצא, היא פשוט ישנה, אז אני לא יכולה להראות לכם. אבל אתם תראו, אל תדאגו, אתם תראו, תכף. אנחנו מתקדמים, את האמת שלא ממש ממש, כי עברתי לפה את מה שהיה למיטה, ומחר אני אמשיך לסדר, כי אני מה זה עייפה כבר עכשיו, 11 בלילה, ואנחנו עדיין על זה, כי סידרנו את שתי הקומות. אז פה סידרנו, חדר ארון סידרנו, שמנו מלא דברים לתרומות, אז מחר ממשיכים, זהו. מה שנשאר לי זה... לישון! הנה נוניק פנוניק! נכון נוניק? אנחנו עכשיו יוצאות לרופא לראות שהיא בסדר, תראו איך הלבשתי אותה, אין. מתוקית שלנו. אנחנו הולכות לרופא לראות שהיא בסדר. צריך לעשות כפתור, כי כל הסופה שהיה לה חום, ואנחנו נחזור, ונעדכן! יאללה, תגידי ביי, תעשי ביי ביי. כל הכבוד. כפי שאתם רואים, עבר עלינו יום קצת מורכב, כי נאיה
עדיין את החולה והשיניים ומה לא, קיצר, אתם יכולים פשוט לראות מה עברנו הלילה. אז עכשיו אני הולכת לסדר את כל החדר, אז בואו נתעלם מהבלגן, תכף אתם תראו איזה מסודר זה, אבל תראו מה הספקתי לעשות אתמול. שימו לב, שימו לב, שימו לב, אז עשיתי לאופיר חיים קצת יותר קלים, כאן יש כאילו ממש מכנס עם חולצה, מכנס עם חולצה, סטים, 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 מוכנים, ככה שלא צריך להתבלבל יותר מדי. כאן יש לנו מכנסיים ארוכים, בייסיקים ארוכים, ופה יש קצת קצרים, כי עכשיו מתחיל להיות טיפה חם. כאן יש כל מיני בין אוברולים לחולצות, הוא הסתדר אני בטוחה, אבל כאן זה כל המכנסיים, אז הוא יודע שהוא צריך לבחור פריט אחד מכאן ופריט אחד מכאן, והוא מוכן. כאן שמתי לה פיג'מות, ותכלס זה לא באמת פיג'מות, כאילו יכולה ללכת עם זה לגן, זה דברים שהם אימא לב ואבא לב, אבל זה פשוט כזה אוברולים שלמים. כאן יש עוד סוגים של זה ביחד למשל, ביחד ועוד כל מיני בייסיקים ומכנסיים. אני שמתי בכוונה שם את המכנסיים שאני פחות אוהבת להלביש לה, שזה צבעים כאלה אפורים, כחולים וכולי, אז כאילו זה כזה שם, מכנסי גן נקרא לזה. כאן, זה עדיין לא 100% מסודר, אבל לפחות התקדמנו. תרופות, בלה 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 בלה, גרביים, סמיכות ו... נו, גרביונים. כאן זה כזה דברים שממש ממש חמים, וזה ממש חמוד. אז השארתי את זה פה כי הוא יודע שהוא צריך להשתמש בזה מתישהו, זה טייץ עם סוואטשרט. כאן שמתי לה בגדים שהם קצת יותר יפים, וג'ינסים וחגיגי. פה זה רק קצר, זאת אומרת... ברגע שיהיה קצת יותר חם זה יעלה למעלה. אקססוריז, ויש לילדה הזאת אקססוריז עם מלאת סטייל. וכאן עדיין לא סיימתי, אבל כאן זה כזה דברים שגדולים עליה, דברים שהם לא קשורים כרגע, כמו בגד ים, עכשיו קר קצת, טטרות ודברים שאני כבר לא כל כך משתמשת. פה זה בלגן, זה הכל בלגן של בלגן של בלגן שאני אסדר אותו, בסדר? אז סך הכל עשיתי עבודה יפה, אני חושבת. ושם שמתי לה כזה פריטים מאוד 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 בודדים שאני ממש אוהבת. אז יאללה, אני הולכת לסדר ונתראה תכף. טאדאם! האמת שזה היה הסידור הכי מהיר שהיה לי, כי רק להוציא את המיטה, אתה כבר ב-90% עשייה. אז זהו, סידרתי כאן, שהכל נראה נורמלי, נשאר לי רק לסדר את הדבר הזה שם. And that's it, תראו איך אני אוהבת על הבגדים הקטנים האלה, על הקולב, תראו זה יפה זה. יאללה, עכשיו אני רק מחכה שאופיר יחזור מהטיול והיא תוכל ללכת לישון, ואני אחבל את האור ואסגור את התריס. היום אני ביום צילומים לבייבי נאיה. האמת שחייתי שאני אעשה קצת לבד לראות איך זה הולך. מקמתי, הפכתי את החדר לחדר צילום, יש פה שולחן ויש כאן את כל מה שאני צריכה כדי לצלם, ותאורה וחלון שמוסיף לי ככה אור. וזהו, אז אני מתחילה לצלם, ונשתדל ככה להראות לכם כל מיני חומרים שאני עושה ואיך אני עושה, ואם זה מעניין אתכם אז אנחנו גם נעשה כזה מאחורי הקלעים מדי פעם. וזהו, יאללה, אנחנו מתחילים לצלם.